ערב טוב. אחת מהחובות הנעימות בתפקיד הדי מנהלי שאני עושה הוא החשיפה לתחומי מחקר, תחומי עניין שאני לחלוטין הייתי מנותק מהם, אם כי כמובן אני קל לי מאוד להתחבר לנושא דרך משפחתי, שממש כמו בסרט שראינו עכשיו, אמנם הסרט היה מוקדש למשפחה יהודית מצ'כיה, אבל הוריי שעלו בנפרד מגרמניה, הם בהחלט באו ממשפחות בעלות רקע דומה, ולכן אני בהחלט חש איזשהו חיבור. אני לא אספר פה את כל הביוגרפיה, זה כמובן לא יהיה קשור כל כך לעניין, או אולי יהיה קשור, אבל הזמן לא נותן לנו את הלוקסוס הזה. ולמותר לציין שהפקולטה למדעי הרוח, בתור איזשהו קונסורטיום של יחידות שעוסקות בתחומים מאוד מגוונים, כמו לדוגמה ארכיאולוגיה ויהדות אירופה בזמננו, גיאוגרפיה ובלשנות, היא בעצם המקום הקר לרכישת השכלה רחבה, ובעיקר הדברים האלו חשובים בימים כמו שלנו, שבהם נשמעים קולות, לא רק בארץ, בכל העולם, שמבטלים את הצורך אולי בחשיפה להשכלה מן הסוג הזה. הפקולטה בהחלט מעודדת ורוצה תוכניות לימודים, תוכניות מחקר ייחודיות, מעניינות, בדיוק מן הסוג הזה, ולכן למותר לציין שאנחנו מאוד שמחים ומתברכים בהקמתם של מרכזים, מעין המרכז שנפתח למעשה כאן בסדרת הסמינרים הזאת. אני ניסיתי בכל זאת למצוא חיבור כלשהו בין הדברים שאני עושה, לא כל כך בענייני המיקרוסקופ, אלא חיבור בין הנושאים שנשמע עליהם היום לבין הנושאים שאני קשור אליהם. אז זה נכון שגם למרכז של יהדות אירופה בזמננו וגם לארכיאולוגיה יש את המבט ההיסטורי, והאופנות המקובלות, לפחות במחקר הארכיאולוגי שאני בוודאי יותר בקי בו, הן שואבות, לפחות בעשורים האחרונים, שואבות את השראתן מפילוסופים של המדע שגורסים או שמסתכלים על התהליכים ההיסטוריים כאיזשהו משך ארוך, long durée, משך של אירועים שניתן להבין אותם רק לאורך זמן. ומנקודת המבט המאוד נוחה שלנו, הרי כל מי שאנחנו חוקרים כבר מת לפני מאות אלפי, לפעמים אפילו מיליוני שנים, קל מאוד לגבש כל מיני תיאוריות היסטוריות, לעולם לא נוכל להוכיח אותן הרי, ומה נוח יותר למדען מאשר לטעון טענות שלא ניתנות לעולם לסתירה, אבל גם להוכחה. ומצד שני, ההיסטוריה שאנחנו נשמע עליה כאן בסדרת הסמינרים הזאת היא היסטוריה מסוג אחר לגמרי. זוהי בעצם היסטוריה של ההווה ושל העתיד, עד כמה שהמשפט הזה מכיל את האוקסימורון. ובתור שכזו, אנחנו הרי לכאורה אמורים לדעת בדיוק מה מתרחש בה. כלומר, ההיסטוריה של ההווה, אנחנו מכירים אותה, אנחנו חיים בה, ואם אנחנו מכירים את העבר הקרוב ואת ההווה, סביר היה להניח באופן תיאורטי שנוכל לחזות את העתיד, אבל אני לא צריך לספר לכם, כולנו הרי קוראים את העיתונים ורואים את החדשות ושומעים אותן, שתהליכים היסטוריים, אפילו בטווח הקצר מאוד, מעבר לתהליכים הרחבים, כמו למשל סטירת לחי שמקבל ירקן בשוק בתוניס, יכולים להביא לאירועים שאיש לא צפה אותם מראש. אני בטוח שלפני חודשיים לא ידענו שדברים כאלו עלולים לקרות, ואני גם מסתכן ואומר שלדעתי איש גם לא יכול לחזות מראש לאן הם יובילו בעוד חודשיים, לא כל שכן בטווח הארוך, ולכן זה קצת מערב אצלי לפחות את הביטחון בהגדרות ההיסטוריות או בגישות ההיסטוריות שאני לפחות התחנכתי לפיהן. אז עם אולי הבנה הזאת, אני אשב כאן ואקשיב כמו כולכם בעניין רב להרצאות של שני המרצים, ותודה רבה שהגעתם, ואני בטוח שכולנו נהנה. מה זה אוקסימורון? אוקסימורון זו סתירה פנימית.